אז הייתי בקניון וקניתי כמה דברים בסופר, עכשיו אני אראה לכם מה קניתי. דבר ראשון, קניתי את מים מסלריים, מסיר איפור, מנקה את העור, מטהר את העור, ללא צורך בשטיפה, פנים, עיניים ושפתיים, ללא בישום, לעור מעורב עד שמן רגיש. אז קניתי את זה. את המסקרה הזו של אסנס, שמעתי שהיא ממש טובה. אני נפתח, אחרונה אני אראה מה קניתי. ומשהו חדש שראיתי ליד הקופה, שהיה 13 שקלים של סוקו. כתוב כאן שזה קרם מלאכות עשיר הפנים, למראה עוד זוהר, מושלם בחומצה הילרון ובהפקת פנים, לא תוספת פורה. משהו מגניב, אז עכשיו נפתח את זה. רגע. אבל זה נראה ממש איכותי, זה נראה טוב. אני אעשה את זה בסרטון הבא. מים מסלריים. אני אעשה את זה בשקירות ערב או בוקר. אני אעשה את זה בשקירת ערב. והמסקרה הזו. אני לא אעשה את זה עכשיו כי אני כבר אחרי ששפתי את הפנים. זה נראה טוב. וזהו. ביי יוש.